לומדים עברית בקלות. שאלות בעברית. מילון. מה? מי? איפה? למה? לאן? מתי? איך? כמה? מאיפה? מאין? ממתי? על מה? עם מי? על מי? גר? עושה? עובד? לומד? הולך? מדבר? מטייל? קונה? נוסע? אוטובוס? ים? חיים? מוזיאון? רכבת? שוק? תיאטרון? תפוז? היום? מחר? עכשיו? שלום, אני דנה, מי את? שלום, אני חנה, נעים מאוד. אני תלמידה, מה את עושה? אני מורה, אני מחיפה. מאיפה את? אני מתל אביב, נעים מאוד. שלום רני, איפה אתה גר? אני גר בחיפה. איפה אתה לומד? אני לומד בירושלים. לאן אתה הולך? אני הולך לים. מתי אתה הולך לים? היום או מחר? אני הולך לים עכשיו. איה, עם מי את מדברת? אני מדברת עם גילה. על מה אתן מדברות? אנחנו מדברות על החיים. על מי אתן מדברות? אנחנו מדברות על הילדים. איך את נוסעת לשוק? אני נוסעת לשוק באוטובוס. כמה תפוזים את קונה? אני קונה 3 קילו תפוזים. כמה זה עולה? זה עולה 5 שקלים. למה אתה לא מטייל עם דן? אני לא מטייל עם דן כי אני עובד. ממתי אתה עובד? אני עובד מחודש אפריל. איפה אתה עובד? אני עובד גם במוזיאון וגם בתיאטרון. למה? לאן? איפה? כמה? על מי? מתי? איך? איפה אתה גר? אני גר בלונדון. מתי את עובדת? אני עובדת בבוקר. על מי אתן חושבות? על הסטודנטים. כמה עוגות יש פה? יש פה 10 עוגות. לאן הן הולכות? הן הולכות לשוק. למה הוא גר בירושלים? כי פה יש אוניברסיטה. איך היא נוסעת למוזיאון? ברכבת
או באוטובוס.